בוקר טוב. תקשורת עוסקת, לפחות אתמול, אני כבר לא יודע מה היום בבוקר, עוד לא ראיתי, אבל באתרים הסיפור הזה של החתונה עם גולדקנופ שעשה בממשלת ישראל, חרדי, כן, רקד בחתונה חרדית של אחיין שלו בצלילי שיר שבז למערכות צה"ל ומשתמע למדינת ישראל. כן, זה סיפור שכבר התחיל מחתונה קודמת שקרתה, ובכלל לאחרונה יש את כל תמיד התקשורת תופסת סיפור ואז מוצאת עוד דרכים איך להנכיח את הסיפור הזה. זה בהחלט דבר מאוד מרתיח, גם בזמני שלום, כן? איך יכול להיות שר בממשלה אבל אם בזמני שלום אתה עוד בולע את זה ועובר הלאה, בזמן מלחמה, בזמן שבו ממשלה שולחת את החיילים שלה להיפצע ולהרג, זה ברור שהדבר הזה הוא מאוד מאוד מרתיח. הוא כבר, לטעמי האישי, זה כבר לא ברמה של מרתיח, זה ברמה שאתה מבין שהדבר הזה לא יכול להימשך. אבל זה בדיוק הנקודה. אם אנחנו רוצים להגיע לנקודה הזאת של ההבנה שהדבר הזה לא יכול להימשך, הוא כבר חסר כל היגיון, ואנשים שכן מתגייסים ומילואימניקים וחיילים בסדיר גם, לא רק מילואימניקים, יגיעו לרגע שיגידו למה האיפה ואיפה הזאת. אבל אנחנו כרגע מתעסקים בזה בקטע של כעסים, איזה מעצבן, איזה מרתיח, וכעס ורתיחה זה רגש, ורגש, רגע אחד אתה עולה לך למעלה, ואז יום למחרת יש סיפור אחר ואתה שוכח ממנו. וזה בדיוק הבעיה, כי התקשורת התמקדה בסיפור של גולדקנופ רוקד לצלילי שיר. זאת אומרת, שר בממשלה שמקבל החלטות, אמנם לא יושב בקבינט הביטחוני, אבל מעורב בהחלטות שמשמעותיות כאן במדינה, שההחלטה שלו שהוא מקבל משפיעה על כולם ולא רק על חרדים, והוא משתף. אז זה נורא מעצבן, והחיצים כוונו אליו, ואחרי זה, ואז ראש הממשלה, טוב, כמובן שלא ציפינו מראש הממשלה שיזרוק אותו זה בגלל הסיפור הפעוט הזה, כן? בתפיסת עולמו, לא משנה, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, ולסטות מהעניין. אז גולדקנופ התנצל בחצי פה, גם זה משהו מחסיד גור, להתנצל על משהו, כי חסידי גור לא מתנצלים על כלום, על שום דבר. וגולדקנופ אני לא זוכר שהוא התנצל על משהו, אז אם הוא התנצל בחצי פה זה גם אפילו זה הישג מאוד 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 גדול. ובזה הסיפור לכאורה הסתיים, וזה פספוס כל כך גדול. כי ההתאפסות הזאת לדברים האלה שמעצבנים אותך כדי ליצור סיפור תקשורתי שידברו עליו, לכתוב עליו כתבה ותגובות ואיזה מניאקים ומושחתים ונמאסתם ודי, ומי שלא מתגייס שלא יהיה אזרח וכל זה. הסיפור זה לא גולדקנופ. הסיפור זה מי שנמצא בסרטון, רואים את הסרטון הזה שפרסמו, זה לא גולדקנופ, זה מי שנמצא מסביב לגולדקנופ. כל אותם בחורים שרוקדים סביבו. גולדקנופ כבר ביהודי בן 65, אני לא יודע בין כמה הוא כבר, איך אומרים? הוא כבר לא דור העתיד. דור העתיד זה כל אותם חבר'ה שרוקדים סביבו. לא יודע, 20 חבר'ה צעירים, הם דור העתיד. והם כבר שליש מהמדינה הזאת. שליש, 20%, לא משנה. כשאנחנו מסתכלים על הסוגיה הזאת שנקראת חרדים, זה לא רק גיוס חרדים, האם הם משרתים בצבא או לא משרתים בצבא. החבר'ה האלה, ואני אומר את זה כי אני מגיע מהמגזר החרדי, ואני אתן גם סקופ, אני מגיע מחסידי גור. אבי זיכרונו לברכה הוא משפחה של חסידות גור. יש לי דוד חסיד גור, אז אני מכיר את זה גם כרקע חרדי וגם כרקע גוראי. בילדותי התפללתי בשטיבלח של גור.
אז היום החסידות גור נתפסת מצד אחד היא פרגמטית, מצד שני היא חוד החנית של נגד, זאת אומרת של שמרנות וכו', וביחד עם ציבור ליטאי שמאוד מאוד הקצין בשנים האחרונות. יש את הפלג שהקצין, והציבור הכללי שאיכשהו קצת מרגיש שמנסה לחקות אותו בצורות מסוימות. זה לא שהפלג נהיה מאוד קיצוני והצד השני הליטאי נהיה פרגמטי יותר, לא. הפוך, באיזשהו מקום זה נראה כאילו זה סוג של תחרות. ככה זה נראה. והמלחמה החריפה את זה. והסוגיה הזאת של המגזר החרדי הצעיר, הציבור החרדי הצעיר, הנערים החרדים, מגיל 15 עד גיל 20, שהם דור העתיד של המדינה שתהיה פה בעוד 20 שנה, 30 שנה. וזה לא כל כך רחוק. אם אנחנו רוצים לחשוב על הסוגיה הזאת, אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להסתכל על הילדים שלנו. לי יש 3 ילדים. והילדים שלי הם בני 5, 8 ו-11. עוד 20 שנה הם יהיו אנשים בוגרים, צעירים. במדינה שהיום, אני אומר, דור העתיד שלה כבר 40%. מה יהיו? מה יהיה כאן? איזה מין מדינה תהיה כאן? זה הדבר שהכי הכי הכי מטריד. איזה מין מדינה תהיה כאן? הסיפור עם החרדים היום זה לא סיפור מתגייס לצה"ל או מתגייס לצה"ל. הסיפור האם הם רואים את עצמם כקשורים למדינה, כחלק מהמדינה, או שלא. אנחנו לא, או שהתפיסה היא, אנחנו לא חלק מהמדינה. אנחנו נמצאים בצד, ואנחנו, איך אומרים, לוקחים מהפריץ מה שאפשר. וזו התפיסה המיושנת של אירופה, של להשתדל לפני הפריץ. וכיום ככה זה מתנהל. ככה זה. זאת אומרת, התפיסה היא והחינוך והגדרות של אנחנו לא חלק מהמדינה. וזה הסיפור האמיתי, זה כל הסיפור. ואני אגיד עוד משהו. גם הציבור הכללי, החילונים נקרא להם ככה, שהם עדיין הרוב, הוא גם כן במובן מסוים תופס את זה בצורה הזאת. כשהוא בא ואומר, הממשלה מעבירה תקציבים במיליארדים לחרדים. מה הוא אומר? זה שלנו, ואתם לוקחים את זה. זאת אומרת, הסאבטקסט של האמירה הזאת, זה יש פה ציבור שהוא עלוקה על המדינה, כן? ואנחנו לוקחים מהכסף שלנו ומביאים להם. אבל באמירה הזאת מקופלת, שבעצם אתה תופס שהציבור הזה הוא לא חלק מהמדינה. ובאים החרדים ואומרים, מה אכפת לי? נכון. לא מזיז לי שאתה אומר את זה. אנחנו באמת לא חלק מהמדינה. אבל אנחנו גם חיים פה, ואנחנו מוצאים מה שאפשר, אנחנו כוח. גם הציבור הכללי עצמו צריך לשנות תפיסה. כשאני אומר את זה, אני יודע שזה מאוד מאוד לא פשוט להגיד ציבור צריך, כי זה ציבור ואיך זה יקרה. אבל צריך לבוא ולהגיד, נכון, אתם חיים פה, אתם גם נמצאים פה, אתם גם רובכם עובדים, ומגיע לכם, חלק מזה גם שייך לכם. אבל אם אתם חלק מפה, וחלק מהכסף גם שייך לכם, נכון, תיקחו, תהיו חלק, אז עד הסוף. אז לא יכול להיות שאתם חלק בהכל, אבל בחלק מאוד מהותי של נסיעה גם בנטל הביטחוני, בזה אתם לא. כי אתם החלטתם שאתם עסוקים בדברים יותר חשובים מזה. ואתם החלטתם שהצבא הוא כפירה וכו' וכו', ולא משנה כל מה שאתם מחליטים. יש מדינה, יש חובות, אין מה לעשות, יש לנו אויבים, כן? וזה לא קשור אם אני חילוני או לא חילוני. זה שאנחנו צריכים אנשים צעירים עם רובים ביד שיהיו בגבולות ויגנו עלינו בשעת מעשה, גם בשוטף וגם במיוחד בשעת מלחמה, זה לא נתון לוויכוח. זה בכלל לא קשור לוויכוח, זה לא קשור לתקשורת, לכותרות בתקשורת ולכל מיני דברים פוליטיים. זה לא קשור לימין ושמאל, זה פשוט מציאות. אז כן, יבוא החילוני, יגיד, צריכים להגיד, אתם חלק, אתם גם ציבור במדינה הזאת. ומגיע לכם כסף, ומגיע לכם תפקידים, ומגיע לכם הכל, אבל אתם חייבים להשתתף. ואם אתם לא עושים את ההשתתפות הזאת, אז אתם לא חלק. אבל זאת לא אופציה להגיד אתם לא חלק. יש פה ציבור של מאות אלפי אנשים. מה תעשה איתם? את העזתים אתה לא מצליח לטפל, אז מה תעשה איתם? תגיד להם לכו לחול? תגיד להם אתם לא יכולים להצביע? אתם תהיו רק בעלי זהו? זה בלתי אפשרי. חייבים... זה מאוד מאוד... הסיפור הזה כבר נהיה מאוד מאוד מסובך, כי הציבור פה פשוט מאוד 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 גדול.
אני לא יודע מה בדיוק פתרון לקסם, אבל תפיסת העולם חייבת להיות. אתם חלק, אתם ועודי חלק, אתם מתנהגים כמו חלק, אתם הולכים כמו חלק, אתם נראים כמו חלק, אז אתם חלק. ולכן אתם גם חייבים לשאת בנטל הביטחוני, נקודה. זה מאוד פשוט, זה היגיון פשוט. אם יש לי 3 ילדים, כולם חלק מהמשפחה. אני צריך לפרנס את 3, אני לא יכול להגיד לאחד אתה לא. וכמובן, על אותו היגיון, אני יכול לדרוש ממנו נסיעה בחובות שלו, במסגרת החובות המשפחתיות. הוא לא יכול להגיד לי, אני רק לוקח, אני לא נותן. אין דבר כזה. ואם המציאות מתנהלת אחרת, בצורה לא הגיונית, אז היא חייבת להשתנות. איך היא בדיוק תשתנה? אני לא יודע. זה מסובך. אבל זה שזה מסובך זה לא אומר שאתה צריך לטפל בזה. זה פשוט. יש דברים שהם פשוטים, הם לא מסובכים. זה היגיון פשוט. למה לפעמים אנחנו לא הולכים עם ההיגיון הפשוט? כי הרבה יותר קל להתאפס לפופוליזם, לכותרות מעצבנות, לרתוח על זה, לדבר על זה, להתפוצץ על זה. אז אני אומר ככה ואז הוא יגיד מה פתאום, אבל אני לומד תורה ואתה כופר ואני ככה ואני ככה, ובינתיים אנחנו מפספסים את ההיגיון הפשוט. החיים הפשוטים הם הרבה יותר פשוטים מאשר מה שמסבכים אותם בכותרות בתקשורת. זה פשוט ברמה של המשעמם אפילו. אין פה דיון בכלל. זה לא דיון בכלל. זה פשוט וברור. וככה זה גם צריך להתנהל מבחינה פוליטית, שזה פשוט וברור. איך זה יוכל לקרות? ברמה המעשית, מבחינה פוליטית הדבר הזה יכול להשתנות, אז זה כבר נושא בעיניי, כן? אני פורס רק את המחשבות שלי לסרטון אחר. יאללה, יום טוב שיהיה.